אז אנחנו מתרגלים עכשיו הרחבה מספר 2 של טלס, כדי להפנים את המשפט הזה. בסדר, זה שעון חול, תזכרו, בעצם זה מדובר בשני משולשים דומים, AEB ו-DEC הם משולשים דומים, אז רק צריך לעשות התאמה בין הצלעות. כן, הבסיס לכל המשפט הזה, ש-AB מקביל ל-DC. אז מה אומר שעון החול, או הרחבה 2 של טלס? הוא אומר למשל, AE חלקי EC, AE, אני ארשום את זה באותיות, AE חלקי EC, גם אתם צריכים לכתוב באותיות לפני הצבא, AE חלקי EC שווה ל-AB חלקי DC, AB חלקי DC, וזה שווה גם ל-BE חלקי ED. בסדר? זה, לזה, זה, לזה, ו-AB ל-DC. אבל זה לא רשמתי אותו, משום שאין לי בו נתונים, אז אמרתי, טוב, אין לנו צורך בו. בואו נציב מספרים בשלב הבא. AE זה 8, חלקי EC זה 6, שווה AB זה 12, תקפידו לעשות את ההתאמה, כן? זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה, כי תלמידים מתבלבלים, עושים זה חלקי זה, ואז עושים זה חלקי זה. תיזהרו מזה. שווה 12 חלקי X. בסדר? אז כמו שאמרנו, רוצים את X, תמיד נעשה כפל באלכסון. 12 כפול 6 חלקי 8. X שווה 12 כפול 6 חלקי 8. תראו שלפעמים אפשר קודם כל לצמצם, אם הם צמצם ב-4 זה 2 וזה 3, אפשר לצמצם ואז הרבה יותר פשוט לנו. 6 ו-2 נצמצם ב-3, 3 כפול 3, 9. סתם אני אומר, כמובן שאתם יכולים לעשות במחשבון, אני בכלל לא בעד שתלמיד במבחן יתחיל להתגרות בעצמו ולעשות חישובים בעל פה. זהו, בואו נעבור לסעיף ב'. גם כמובן בשאלה זו, ההתנאיה היא ש-AB מקביל ל-DC. אם AB מקביל ל-DC, אפשר להפעיל פה את שעון, את הרחבה 2 של טליס. ומה אומרת ההרחבה? היא אומרת BE, היא אומרת זה חלקי זה, זה חלקי זה, שווה לזה חלקי זה, שווה לצלע זו חלקי זו. B חלקי ED שווה ל-AB חלקי DC, ושוב, אני מזכיר, זה שווה בעצם גם ל-AE חלקי EC. אבל הקטע הזה לא מעניין אותי, אין לי בו מספרים, אז אני לא צריך לקחת את כל השלושה. BE חלקי BE, כמה זה? BE. איפה זה? BE, B, 5 חלקי ED. 5 חלקי 10 שווה AB, X מינוס 4, חלקי DC שזה X. זה וזה מצמצמים ב-5, זה 2, זה 1. רצוי תמיד הצמצומים האלה, זה מקל על פתרון משוואות. עכשיו נעשה כפל בהצלבה, 1 כפול X. ושתיים כפול זה. אז אני מקפיד קודם כל לרשום את הסוגריים, אחר כך לפתוח אותם. X שווה 2X מינוס 8. מינוס 8 יעבור לצד שני, זה פלוס 8. X יעבור לצד שני, זה 2X פחות X. אז X שווה 8. נעבור דוגמאות ג' ד' ונסיים. אז אנחנו ממשיכים לתרגלים, שני תרגלים אחרונים, אבל סתם באופן כללי, איפה נפגוש לדוגמה את המשפט הזה, השעון חול הזה? לדוגמה בטרפז, אתם רואים? הנה הלכסון אחד, הנה הלכסון שני, אתם רואים איפה השעון חול נמצא? אתם רואים פה. אז אפשר לעשות פה הרחבה של טלס, או למשל במקבילית. כן? למה בטרפז? כי הבסיסים מקבילים. במקבילית, הצלעות מקבילות זו לזו, נכון? אז למשל, אנחנו יכולים לתקל בדבר כזה, שיהיה לנו פה איזשהו קטע, אני יודע, ולדוגמה, האלכסון. אתם רואים? הנה שעון חול. AB מקביל ל-DE, אז אנחנו נקבל שעון חול. כמובן שאנחנו נתרגל את זה, נפגוש את זה, אבל סתם שתראו איפה פוגשים את הדברים האלה. לפעמים נחמד סתם שמורה מראה לתלמידים איפה פוגשים כל מיני דברים, עוד לפני שהם נתקלים בהם, מראים כל מיני מצבים וסיטואציות. אבל בינתיים יש לנו שאלה חישובית לעשות, בואו נעשה אותה. אז אנחנו בסעיף ג', אז אתם רואים, כמובן, ההתנאיה זה AB מקביל ל-DC. בסדר? תמיד זה מקביל לזה. אז מה אומר הרחבה 2 של טלס? אומר AB, נרשום את זה, חלקי DC שווה AE הולך עם EC, חלקי EC. וההמשך זה שווה ל-BE חלקי ED. אבל לא רושם את זה כי אין פה נתונים. השלב הבא אני מציב מספרים, נכון? AB זה X ועוד 2. חלקי 7.5, שזה DC, זה, שווה ל-AE, AE זה X,
חלקי 5. חלקי EC זה 5. כפל בהצלבה זה כפול זה שווה לזה כפול זה, אז 5 X ועוד 2 שווה ל7.5 כפול X. נפתח סוגריים, 5X ועוד 10 שווה 7.5 X. 5X עובר לצד שני במינוס, קיבלנו 10 שווה 2.5 X. נחלק ב2.5 X שווה 4. נעבור לדוגמה ד' אחרונה ונסיים. דוגמה ד', עוד פעם שעון חול, הרחבה 2 של טלס. רק פה שימו לב, במקום שיתנו לנו פה נותנים לכל חלק, נתנו זה ואת זה ואת זה ואת זה, רק שרה לנו להציב. הפעם נתנו לנו את כל הקטע DB ואנחנו צריכים להסיק מסקנה. אז גם פה כמובן נתון AB מקביל ל-DC. אז נעשה את טלס. טלס אומר AB, אני ארשום, AB חלקי DC, זו הצלה המתאימה לו, AB חלקי DC. אני רואה שפה X, אז הוא הולך עם BE. BE חלקי DE, כן? BE חלקי DE. זה חלקי זה. וכמובן זה שווה ל-AE חלקי EC, ושוב, מאותה סיבה, אני לא רושם, כי אין לי פה מספרים. אז אני אציב, שלב הראשון, אני אציב מספרים, AD, AB זה 6, AB חלקי DC, חלקי 9. שווה, BE, אין לי, תכף נדבר עליו, חלקי DE, DE זה X. את B, איך נבטא? מה שנקרא חיסור קטעים. יש לנו את כל הקטע, אתם רואים את כל הקטע BD, ויש לנו את DE, אז BE בעצם שווה לכל הקטע BD פחות DE, כלומר 20 פחות X. אז אני רושם אותו פה. ועכשיו צריך לפתור, נעשה כפל בהצלבה, 6 כפול X שווה ל-9 כפול 20 מינוס X. 6X שווה 9 כפול 20 זה 180, 9 כפול מינוס X זה מינוס 9X, נעביר את זה לאגף שמאל, זה יוצא 15X שווה 180. נחלק ב-15, אני יודע ש... X שווה, 150 לחלק ל-15 זה 10, נשאר לנו 30 לחלק ל-15, 2, 12. X שווה 12, כמובן שתעשו את זה במחשבון. זהו, זה הכל חברים, אנחנו סיימנו את השיעור הזה, להכיר את משפט טלס, מהשלב הבא כבר נעשה אותו בכל מיני צורות, בתוך משולשים, כל מיני מסקנות, עם אותיות, לאו דווקא פרמטרים, פרמטרים ואותיות ושמות של צלעות, לאו דווקא על ידי מספרים וחישוביות. בסדר, אז תראו שאתם הפנמתם את הדבר הזה, ואנחנו ניפגש בתרגול הבא. אז תודה, ביי, ולהתראות. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. ביי ביי.